שלום, אנחנו כאן שילת איבגי ואדיר עמר, ובסרטון הנוכחי אנחנו נציג את הפתרון שלנו למטלת ניתוח טקסט בקורס למידת מכונה. אנו נציג את התהליך, את המודלים שבחרנו ואת התוצאות. תחילה נגדיר את מטלת המטרה. בהינתן קורפוס בעברית, טקסט כלשהו, נצטרך לסווג את כותב הטקסט למין זכר או נקבה. המטרה תוגדר גם כעמודת הלייבל של המודלים שנבחרו. בשביל שנוכל לבצע כזה דבר, נצטרך לבצע טוקניזיישן על כלל הטקסט. יצרנו פונקציה בשם טוקנייזר היברו, אשר תהיה אחראית על ביצוע החלק הזה, בעזרת ספריית היברו טוקנייזר. נפלטר מילים שהם בעברית בלבד, ללא סימני פיסוק, שאלה ורווחים. יפה. לאחר הפילטור נשנה את עמודות המטרה שלנו לערכים בינאריים במקום תווים, כך שהערך 0 יסמל כותבת מסוג נקבה, והערך 1 יסמל כותב מסוג זכר. בשלב שאחרי נחלק את story train לעמודת הסיפור, זאת אומרת כלל הסיפורים בעברית יהיו בעמודה זו, כל השורות וכל המילים, ואת עמודת ה-Y שזה בעצם ה-gender train לעמודת המין, אשר יכיל את הסיווג של המינים של כל כותב, של אותו סיפור. לצורך הבדיקה, ניצור אובייקט לדוגמה מסוג pipeline בשם Vectorizer Method Test, אשר יקבע אם נוכל לקבל תוצאות טובות יותר אם נשתמש ב-TF-IDF, אשר עוזר לנו בכך שנותן חשיבות נמוכה יותר למינים נפוצות יותר. בניסיון זה בדקנו כי אכן תוצאות יותר טובות בשימוש הכלי, בכלי עזר הנ"ל. לאחר מכן, השתמשנו בשלושה מודלים שעזרו לנו להשוות את אחוזי ההצלחה. המודלים שלנו הם Naive Bias, SVM ורשת ניירונים. בנוסף, הוספנו אוסף של פרמטרים לכל מודל משל עצמו, שנוכל להשתמש בשיטת Cross Validation, ולקבוע איזה מהפרמטרים הם יהיו הכי טובים לכל מודל. על כל מודל ביצענו 10 פולדים עם פרמטרים מתאימים, ביצענו אימון עם הפרמטרים הכי טובים, השווינו את התוצאות מול המודל הכי טוב שמצאנו נכון לאותו רגע. בסוף התהליך, קיבלנו את המודל הכי טוב שמצאנו עם הפרמטרים המתאימים ביותר. אחרי מציאת המודל זה, שהוא היה הכי טוב, נאמן אותו על כל הדאטה סט, ובעזרת Cross Validation בעל 10 פולדים, נחשב את הממוצע F1 סקור. כאשר חישבנו את F1 סקור, חשוב לציין כי השתמשנו במטריקת החישוב של F1 מקרו. הפעלנו את המודל על הנתונים בקובץ הבדיקה, קובץ ה-CSV שבו אין לייבלס, ונשמור את התוצאות ב-CSV חדש. ניתן לראות כי המודל הכי טוב שהיה לנו, שבעצם הפיק לנו את התוצאה הכי טובה, עם הממוצע הכי גבוה ב-F סקור 1, הוא בעצם המודל SVM.